הסוס לא מעניין אותו, הוא לא שואל אותך, לאן אתה רוצה? הוא מתחיל, אתה עושה לו ככה, הוא ישאל, מתחיל לרוץ. אתה יודע את הכתובת? לא מעניין אותו, הוא רץ. כל זמן שאתה לא אומר לו כלום, הוא רץ איפה שמתאים לו. אם אין לך מושכות, הוא ייקח אותך לאן שהוא רוצה. זה הגוף של הבן אדם. הגוף של הבן אדם רץ, רוצה לאכול, לטעום, לגעת, לענות, להתפנק. כל הזמן, הגוף כל הזמן מחפש, כמו בעל חי. בעל חי כל הזמן מוריד את הראש, אוכל עשבים. כל הזמן אכילה ושתייה וזה וזה וריצות וכל הזמן. זה הכל. מה הגוף שלנו? סוס. אבל יש עליו רוכב, הנשמה. אתה צריך לרכב עליו, אתה צריך להוליך אותו. לא כל רגע שהוא רוצה משהו, אז אתה רץ למקרר, רץ למזווה, רץ לפה, רץ לשם. כן, קם, מחליף פיג'מה, יורד לקנות סיגריות, לא קניתי סיגריות, אוי ואבוי, לא קניתי סיגריות, לא קניתי סיגריות. בשביל לעלות עשן, אז הוא יורד באמצע הלילה, הולך לקנות סיגריות. משתגע, מה יהיה? אין לסוס, אין סיגריות לסוס. הסוס לא...